שלום, אנחנו בעוד תוכנית של בעלות שליטה, נמצאות איתנו היום דפנה מאור וענבל אורפז. יש לנו שלושה נושאים לדבר עליהם, 2.5 דקות לכל נושא, בואו נתחיל. ענבל, השבוע שר החינוך החדש שלנו, שי פירון, החליט שהוא מבטל את בחינות המיצב, בעצם הבחינות שמדרגות ומשוות בין בתי הספר. זה טוב, זה רע, צריך לפתוח את בקבוקי השמפניה ולהגיד, נפטרנו מעול השוואות האלה? אז קודם כל, בעיניי המהלך הזה הוא חיובי, כי בתי הספר היינו בשנים האחרונות, הם השתעבדו לבחינות האלה, תלמידים התכוננו, היו רומזים לתלמידים יותר חלשים לא להגיע בימים האלה, וזה הכל דברים פסולים. יש כאן משהו חיובי שבאים ובוחנים את זה מחדש ושואלים מה נכון לעשות. אנחנו גם ראינו שבמדינות יש במערכת חינוך טובה, כמו המקרה של פינלנד, שדפנה מכירה אותו היטב, שם הם גם כאן הבינו שהבחינה זה לא הכל, הם לא מקדשים את הבחינות, ועדיין התלמידים מגיעים להישגים מאוד גבוהים בבתי הספר. אבל אנחנו עוד לא פינלנד, השאלה אם אנחנו בוחנים מחדש או בעצם מסתירים מאיתנו את התחלות של המערכת. אבל רק שנייה, אנחנו חייבים להגיד שבפינלנד כן עושים בחינות וכן מודדים וכן משווים, עושים את זה בצורה מסוימת. אין אותו שבחינות יתר באמת גורמות לתלמידים לחץ, ומעבר לזה, משמשות בתור משהו שנקרא toxic accountability. אתה מנהל גרוע, אתה בית ספר גרוע, בלי לבחון בכלל מה הגורמים האחרים שגרמו לזה. הפואנטה היא שמה שנראה כאן כבעייתי, זה לא ביטול של הבחינות או קיום של הבחינות, אלא השליפה שבדבר. נו, שר חדש, שליפה חדשה, אנחנו רואים את זה בכל משרדי הממשלה. איכשהו בעניין חינוך, אני מרגישה שאין מקום לשליפות וצריכים לעשות תוכניות יותר מסודרות. אם אנחנו רוצים להיות פינים, אז זה לא בשליפות מהמותר. במערכת החינוך בקנדה לקחו תוכנית ל10 שנים קדימה, 20 שנה קדימה, ומסתכלים ומתכננים. לבטל את הבחינות, כי לאחר את מדברים על ביטול הבגרות עכשיו. כן, נכון, התגובה של אחרי זה, השלב הבא זה הבגרות. למרות שגם פה, למשל הפסיכומטרי, זה בחינה שיש עליה הרבה ביקורת. צריך לשאול את מה הצורך שלה ומה המשקל שלה. השאלה היא משיטות שהן יותר טובות למדוד מאשר הבחינות האלה. מדידה לכשעצמה היא לא דבר רע. השאלה איך את משתמשת בה ומה את עושה בה. מה שקורה במערכת החינוך זה, כמו שאתם אומרים, שר חינוך חדש מגיע, שליפות מהמותן. בוא נזרוק את מה שהיה ונתחיל משהו חדש. לפני 20 שנה, בוא נלמד שיטת אוריינות חדשה. ונוצר דור שלא יודע שכותבים האם בלי יוד. אז מה שלא היה, אנחנו לא מרוצים, יש בחינות, אנחנו לא מרוצים, אין בחינות, אנחנו לא מרוצים. לא, צריך להבין שלנו בית חינוך, באמת. כל מה שקורה וכל קבלה שמתקבלת, יש לה השפעה לטווח ארוך. זה לא השפעה עכשיו לשנה הזאת שלא בוחנים. באמת צריך להבין מה יקרה לכל הדור שצומח קדימה. תשמעי, חינוך זה דבר קריטי. אנחנו רואים, זה הבסיס לכל שאר הדברים, להייטק, לייצוא, לכלכלה, לתרבות. אז אנחנו באים ומחליטים, אוקיי, בוא נעשה עכשיו, לא נעשה את זה. יש לסייג שהוא אמר, בוא נשאה את זה לשנה ונבדוק. אני רוצה לראות את שי פירון, בודק במשך השנה הזו ולהביא תוצאות. השבוע לממשלת ישראל יש הזמה חדשה לחזר אחרי החברות הגלובליות. הן רוצות שהן ירשמו את הפטנטים שלהן בישראל תמורת הטבות מס. אז שוב אנחנו מחלקים פה מתנות כדי לחזר אחרי החברות הגדולות האלה שיבואו הנה. אז להבדיל מהסיפור של הרווחים הכלואים, שזה סכומי כסף גדולים, אנחנו כנראה כאן מדברים, אם המהלך הזה יצליח ובאמת יעבירו איזה שמטבות מס, זה יהיה משהו ממש בשולם, יבואו לכאן חברות קטנות שאין להן בעיה שיהיה כמה פטנטים בישראל. החברות הגדולות, האפלים של העולם, האינטלים, אין שום סיבה מבחינתם לבוא ולרשום פה פטנטים. הם יעשו את זה כנראה בארצות הברית או אירלנד או שוויץ, כמו שהם עושות היום. הם כבר מקבלים אבל הטבות מפליגות בישראל. אז פה צריך להסתכל על זה לדעתי בשני רבדים שונים. זה דיון אחד בשאלה באמת של מס, של מה שהם מקבלים בכל מקום, וזה דיון שהוא בכלל גלובלי. ישראל להיות שחקן קטן שהיא מתחרה למרכזי הפיתוח ומפעלי הייצור מול מדינות כמו אירלנד, מול מדינות אחרות באירופה, במזרח, זאת תחרות אחת. והחברות באות למי שנותן את התנאים הכי טובים. יש כאן, זה לגיטימי לחלוטין, זה חוקי לחלוטין. הם מחפשות את הרווחים שלהם, ואנחנו צריכים להתחרות. בעזרת הרגילה, תקשיבו, מה שקורה זה ככה, העולם משתנה, אחרי המחאה החברתית, אחרי המשבר שקרה, אנשים מסתכלים ורואים שתאגידים משלמים פחות מס על ההכנסות שלו מאשר משלם קבאי או מורה בגמלאות. אבל הקבאי משלם מיסים כמו שעובד של אינטל משלם מיסים, העובדים משלם... אני לא הולך, זה דווקא כאן מה שצריך להגיד אותו, זה הרובד השני של הדיון הזה. יש לנו פה כוח אדם, המהנדסים הכי טובים בישראל, הם נכס של החברות הרב-לאומיות שמשלמות להם משכורות הכי גבוהות במשק. והם משלמים את המיסים. הם משלמים מיסים מאוד גבוהים יותר. וברובד הנמוך, גם ידיים עובדות במפעלי ייצור, אנשים שאם הם לא היו עובדים במפעלים האלה, אולי הם היו מתבצרים על גגות, או שהם היו הולכים ללשכת התעסוקה. יש תעשיות נלוות כמו קייטרינג ודברים כאלה, אבל חייבים להגיד... יש תעשיות,
מפרנסים בתי קפה, באזורות עשייה של קריית גת, התפתחה... תאגיד שמשלם עשרות מיליוני דולרים בשכר לבחירים שלו, ומחלק גם מאות מיליוני דולרים לבעלי המניות שלו, ובא ומקבל כאלה הטבות, זה מעורר, זה מעורר תרעומת וזה מעורר התקוממות, והעובדה... אולי יש פה חוסר צדק, אבל איך אומרים, עם חוסר צדק לא הולכים למכולת. אבל ה-OECD, אפילו ה-OECD התייחס לסוגיה הזאת בכנס G20 האחרון, הם הציגו תוכנית שתאחיד את המס העולמי של חברות. אוקיי, וכמה זמן עד שהמיסים האלה צריכים עוד להיזהר, לא להבריח את החברות הרב-לאומיות. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו שהם ייצאו מפה, שלכל עשרות אלפי המועסקים אצלם לא יהיה מקומות עבודה. ישראל לא יחזרו בכזאת כלום. ישראל לא צריכה להישכב על הגדר בעניין הזה, אין ספק. יש לי וידוי. החולצה שאני לובשת עלתה $6.50, כולל משלוח באתר היבוא הסיני, אלי אקספרס, אתר המסחר הסיני. ואנחנו רואים את זה הרבה הרבה יותר. נשים וגברים מתארגנים, קונים באתרים סיניים, מביאים מארצות הברית, רואים קבוצות בפייסבוק שמתארגנות ביחד לקבוצות רכישה. האם יש פה איזשהו איום על הכלכלה המקומית, על הסוחרים? באמת יהיה כאן לחץ שיוביל לשינוי? אנחנו יכולים להסתכל אחורנית לקיץ המחאה ולהיזכר במה שאמר טרכטנברג אפילו אחרי זה, שאם יורידו את המכס על יבוא אישי, אנחנו נראה פה שינוי. ואנחנו רואים את השינוי הזה, הצרכנים האלה, הצרכניות האלה, הקבוצות של האימהות שקונות עגלות ילדים, הצליחו לייצר כוח שאנחנו לא זוכרים אותו, לדעתי, עשרות שנים בישראל. השאלה אם זה צרכנות חכמה או צרכנות בזבזנית, כי לפעמים כל הקבוצות האלה מעודדות אותך לרכוש יותר מ... תשמעי, דברים כמו גאדג'טים למשל, אפשר לקנות יותר בזול באתרים האלה? כל דבר אפשר לקנות יותר בזול. כלומר, כל מוצר צרכני שהוא לא מתקלקל בדרך לצורך העניין, שאת נכנסת ועושה את השוואות מחירים, למשל, אנחנו לוקחים את כל הביזרים הנלווים לטלפונים, מי לא צריך מטענים וקייסים וכל מיני ציוד כזה שכל חנות שנכנסים אליה פה, זה יהיה כמה עשרות שקלים. שנכנסים באינטרנט זה דולר, שניים, שלושה, כלומר, סכומים מגוחכים. זאת אומרת, גם אם האיכות גרועה, זה לא מוצר נורא כבד, 2,500 שקל. שזה אלף שקלים יותר. אלף שקלים בישראל, יותר מבארץ. בישראל. זה פעם עוד משמעותי, 40%. בישראל יקר יותר. נעלי ריצה. יש לנו פה נעליים, 600 שקל בארץ, 300 שקל כולל משלוח מארצות הברית. תיכנסי לסופרמרקט בגרמניה ואפילו באנגליה, שנחשבת נורא נורא יקרה, ותראי כמה אנחנו משלמים פה ביוקר. והכל בגלל המכסים? אבל יש פה גם איזושהי שאלה של צרכנות קצת בזבזנית לפעמים, מרוב שכל כך קל לקנות, זה כל כך זמין, לא צריך לחשוב על זה, כן. לא מוציאים את הכרטיס אשראי אפילו מהארנק בשביל זה, זה פשוט קורה. תראו, תקשיבו, זה נורא נחמד לדבר על זה, אנחנו לא נשנה את תרבות הצריכה בלילה, אבל מה שאנחנו כן רוצים לשנות, זה את המצב שבו מכסים וחסמים למיניהם וקרטלים מקומיים, גורמים לזה שאי אפשר יהיה לייבא לפה נגיד בשר או מוצרי חלב בזול, וכל מיני תירוצים משונים, כולל ביטחון לאומי. אבל הם לא צריכים להרגיש מאוימים, אנחנו לא נזמין בשר עכשיו מעלי אקספרס, זה לא הולך לקרוא, לא. לא מזמינים בשר באינטרנט, אבל יש לך פה מערך שלהם. אז למה שהם ירגישו מאוימים? אם יש מכסים על בשר, אז רשתות לא יכולות לייבא לפה בשר מחוץ לארץ, או רשתות לא יכולות לייבא מוצרי חלב מתחרים. ואת משרמת ביוקר על הקוטג' שלך. כלומר, זה איזושהי טעימה למה שיכול היה לקרות פה אולי, אם נסתכל על זה ככה. אם יהיו עוד רפורמות, אנחנו מדברים למשל על מכון התקנים. עד כאן בעלות שליטה להפעם. תודה לענבל, תודה לדפנה שהייתם איתנו, תודה לכם שצפיתם, נשוב בפעם הבאה.